שיחה שקיים ז'וז'ו אבוטבול בתוכניתו ברשת ב'. הוא דיבר עם מאי גולן, היא בת 26, היא נולדה, היא גרה בדרום תל אביב, והיא מספרת לו על הקושי, על הסבל, על הפחד לגור באזור שמאכלס כל כך הרבה זרים. אני רוצה להטריע למדינה שחושבת שהיא מפקירה את דרום תל אביב, והיא מפקירה את התחנה המרכזית, אבל המדינה הולכת לקראת טרגדיה ולקראת אסון שהיא לא מבינה בכלל. המדינה היא לקראת צונאמי, אנחנו הולכים לטבוע ולא נוכל לחזור, כי אנחנו הולכים לאבד לא את הציונות שלנו, אלא את הזכות קיום שלנו פה. אנחנו פשוט נגדע בעודנו חיים. אני יכולה להגיד לך שאני חיה בגיהנום, לא בתל אביב, לא 2 דקות משדרות רוטשילד, אלא בגיהנום. בן אדם לא יכול לחיות פה יום ולעבור את מה שאני עוברת, לא יכול לחיות פה שעה. אני מדברת איתך על הטרדות מיניות אינסופיות, אני מדברת איתך על אלימות מול העיניים שלנו, אלימות שאתה לא יכול לתאר, אני מדברת איתך על איברים שהם חותכים פה אחד לשני בגינה, והם פה, הם פה חונקים אותנו וחונקים אותנו. אני חיה בתוך אנשים שמחרבנים לי מול הפרצוף, מחנכים את העוף על כל פינה שאני הולכת, משתינים בכל פינה. אני הייתי במשטרה בלילות על אותי חסמו, אני עכשיו בת 26, אני נולדתי וגרתי בתחנה המרכזית הישנה, ואנשים לא מבינים איך אני עדיין חיה פה. אבל היום, אני רוצה להגיד, אחרי שנלחמתי שנים ואמרתי אני לא אוותר על המקום הזה, וזה המדינה שלי וזה מרכז תל אביב ואני לא אוותר, היום אני אמכור את הבית שלי לסודני ואני אמכור אותו לאריתראי, ואני יכולה להגיד לך שתצטרף במדינה, ולא רק שתצטרף במדינה, אחמדינג'אד צודק. ומה זה צודק? כי אין למדינה הזאת זכות קיום אם היא מפקירה את תושבי שכונות דרום תל אביב. הם חושבים שזה יישאר רק בגבולות התחנה המרכזית הישנה, אבל זה לא. זה לאט לאט פרוץ לכל המדינה, ולאט לאט אנחנו נהיה נגועים במחלה הזאת של אתה יודע איזה מחלה? במחלת הצביעות ובמחלת הכיעור של המדינה עצמה. התושבים של המדינה עצמה הורסים אותנו וגומרים אותנו בעודנו חיים. אנחנו לא צריכים היטלר ואנחנו לא צריכים אחמדינג'אד. אנחנו גומרים את עצמנו לאט לאט. ואם בן אדם יעבור ויראה איך אני חיה פה, אני לא יכולה לעלות במדרגות. לי אין אור במדרגות, לי אין שער. אני אתמול נכנסתי, אני חוזרת ב8:30 בערב מהעבודה, למראה של סודני ערום, שיקור, עומד על בלוני גז שיש לנו בתוך הכניסה ומשתין וקופץ עליי, ואני בצרחות אימים, וזה, אתה יודע, זה רק קצה המזג של הדברים שאני עוברת. רק לפני חודשיים ביליתי 5 שעות בתחנת משטרה פה, אחרי ש2 סודנים חסמו אותי עם אופניים וניסו לתקוע ממני את החולצה. והדברים שאני עוברת פה, אף אחד לא יכול לדמיין. רעות מיכאלי, נדמה לי שכל מילה מיותרת. באמת עדות קשה. עדות מאוד קשה ומצוקה אמיתית.